תצוגת אופנה יוצאת דופן התקיימה היום במכללת אורות ישראל באלקנה. תצוגת אופנה שלא תמצאו בה לא דוגמניות כוכבות ומפורסמות, אלא נשים שצעדו על המסלול וחלקן בעלות מוגבלות מסוימת, חלקן אימהות שקולות, חלקן עברו כריתת שד, חלקן מתמודדות יום יום בטיפולי פוריות, בניסיון להביא ילד לעולם. אחת הנשים הללו היא פדות רוטנמר. היה לי חלום ורציתי להיות מורה כדי להראות לתלמידים שלא הנתונים שלהם יקבעו להם מה יצא איתם, אלא מה שהם יעשו עם הנתונים שלהם, וגם אותם לכוון גבוה. ואחרי שאני מסיימת את לימודי התיאטרון, אני מבינה שזה לא בדיוק כמו שחשבתי, ואני עוברת מסע של השפלות וסירובים. ולמרות הבלתי אפשרי אני ממשיכה, כי אני יודעת שאני רוצה להראות להם שהכל אפשרי וגם הם יכולים לכוון גבוה. והיום אחרי דרך ארוכה של מסע של סירובים, אני כבר לא ממלאת מקום אישית השעות שלי. אני מורה בבית ספר אהבת ישראל, מורה בגובה העיניים של התלמידים. אנחנו רוצים לומר עכשיו שלום ליוזמת האירוע, דוקטור אדווה ביטון, אימא של אדל ביטון, זכרה לברכה, ששקלה את ביתה בפיגוע טרור והקימה עמותה על שמה שמסייעת למשפחות שאיבדו את יקיריהן. שלום לך. שלום וברכה. אדווה, בואי ספרי לנו על האירוע יוצא הדופן שהתקיים היום. טוב, האירוע הזה בהחלט אירוע מיוחד. כפי שציינת, זו לא תצוגת אופנה שגרתית שאנחנו רגילים אליה ביום יום, שמתהלכות על המסלול דוגמניות, יפות, חיצונית, כן? ששמים את הדגשים בחיצוניות, אלא אנחנו למעשה היום צעדו כאן נשים יחד איתי שמתמודדות, כן, עם קשיים, עם מכשולים, שעברו הרבה מאוד בחייהם. ואנחנו למעשה כאן היום לתת למעשה את תשומת הלב, את הדגש הפנימי ולא את הדגש החיצוני שכולנו לצערנו הרב, כן, רגילים לו, כן, כדוגמנית רגילה, כן, שצועדת על מסלול. ראיתי חלק מהאירוע, בין היתר ראיתי את פדות נמוכת הקומה שמתארת קשיים עצומים ולמשל להיות מורה בישראל. היא עומדת על הבמה ומתארת את המכשולים הגדולים שהיא חוותה רק בגלל שהיא נמוכת קומה. ואני נכון. מניח שהיו עוד סיפורים מעניינים שם, בואי שתפי אותנו. בהחלט. היה כאן מגוון גדול, קשת של מורכבויות. הייתה כאן אישה שהתמודדה למעשה עם בעיית הפריון, אישה נוספת שלמעשה עברה מסכת לא פשוטה אישית, ברמה האישית, הייתה רווקה, רווקות מאוחרת, נישאה, התגרשה, נישאה בשנית, התאלמנה, סיפורים קשים. חני ויינרוט, זכרונה לברכה, שהייתה אמורה לצעוד איתנו כאן, כן, שהתמודדה בגבורה במחלת הסרטן, לצערנו הרב, לפני כשבוע נפטרה. אז כך שהיו פה בהחלט סיפורים של התמודדות, אבל יחד עם ההתמודדות הייתה פה אמירה גדולה מאוד של בחירה בחיים, של גבורה אמיתית. ניסינו עד כמה שאפשר להעביר מסר מאוד מאוד חשוב גם לבנות המכללה שהיו כאן, כן, שלמעשה אנחנו אנשים עם הכוחות שלנו, עם היכולות שלנו, מביאות לעולם הרבה מאוד כוח, הרבה מאוד טוב, הרבה מאוד אור, הרבה מאוד עשייה, ואנחנו לא צריכים להסתכל רק, כן, על המעטפת החיצונית הזו, אלא להסתכל פנימה אל תוכנו, ולכל אחת מאיתנו יש את האור הפנימי שלה, כן, אפרופו חג החנוכה, וזו בהחלט גבורה אמיתית, גבורה אמיתית במקרה האישי שלי, הבחירה בחיים, ולא להישאב לתוך הכאב, מדהים, לתוך הצער, לתוך המכשולים שרוצים, מה לעשות, למוטט את כולנו. אני מוכרח לומר שאפילו שלא נכחתי באירוע, אני יוצא ממנו מחוזק, כאילו הייתי חלק ממנו. דוקטור אדווה ביטון, תודה רבה לך. כל טוב.